אשר אכל כולכם בערב ראש השנה מבורך. אנחנו גומרים את השנה של תשפ"ד, שהייתה שנת פריצת דרך, אבל גם שנה של הרבה מאוד קושי גדול מאוד לעם ישראל, שבו סבלנו הרבה מאוד אבדות קשות ונוראות, שואה קטנה, אין ספק, לעם ישראל תזכורת נוראה, כמו שכבר אמר לנו הרב שמשון פיקוס זצ"ל, לפני שנפטר, ממש בנבואה ובסטטיסטיקה, שבאלף שנים האחרונות פלוס, לא עברו 80 שנה ללא פוגרום נורא ואיום בעולם היהודי. ולנו יש זיכרון קצר, אבל זיכרון היהודי הוא ארוך טווח לצערנו הרב. והתזכורת הזאת היא זו שהוציאו אותנו למלחמות, גם בדרום, גם בצפון, ואנחנו יודעים שזה בעצם מה שאומר הזוהר הקדוש. ביום שאנחנו רואים שהמלחמה עברה לצפון, ועכשיו היא כבר במלוא עוצמתה בצפון מול כל שונאי ישראל, וכמו שכתוב בנבואה בתנא דבי אליהו לפני כ-2,000 שנה, שהאחד מהרשעים הארורים בדור האחרון שיהיה מן הגויים ימח שמו וזכרו, זה ארמילוס הרשע. ארמילוס זה אותיות נסראללה, ככה כבר פרסמתי במשך שנים רבות. והצד השני של המטבע כמובן, שביום שזה מגיע לצפון, כבר תתכוננו למשיח צדקנו, כי ביום שזה נפתח, אנחנו גם יודעים שמשיח צדקנו, מיוחד משיח בן יוסף, התעורר לנו ממקום בצפון, ובמיוחד מטבריה, וכולם יהודים מי נמצא בטבריה, איזה צדיק, הלא הרב דוב קוק, הצדיק הגדול של הדור, שמגן כבר שנים רבות בצומותיו, בתפילותיו, בקדושתו, ובסדקתו ובחסדיו על כל עם ישראל, הוא ואחרים כמוהו בסדר גודל הזה. ולכן תכלה שנה וקהילותיה ותחל שנה וברכותיה. אנחנו מחכים לתשפ"ה, תשפ"ה, שתהיה שנה של, בעזרת השם, פריצת הדרך, שבו אנחנו מצפים מאוד מאוד לגאולה, שכבר יגיע הזמן, ובהחלט זה זמן של אחישנה, ועדיין לא בעיתה, בעיתה זה תשעין צדי, עוד 5 שנים ויומיים מהיום, זה שנת הבעיתה, כמו שכבר חזה את הדברים, הזוהר הקדוש בתיקונים דף קופמם, אנחנו בהחלט מצפים שזה יהיה לפני, לכן לא לחכות שזה יגיע שם, להגיע עכשיו, בתוך הזמן הקצר, דרך תיקונים גדולים שכל אחד יעשה, להרבות תורה, להרבות מצוות, לקבל קבלות, אבל רק קבלות קטנות שאתם יכולים לעמוד בהן. ואנחנו נדבר כבר על מה קורה בראש השנה. בראש השנה.